שהופך לאיבר מין, ומדרג בסקאלה את כל הרגשות שדמיינתי בימים האחרונים. אני צופה מהצד בעובדת זרה וזקן עשיר מזדיינים. אני יכול לספור 3 חורים, 3 קמטים, 3 חורים, 3 קמטים, 3 חורים, 3 קמטים. ומחכה בתור לדור השני. כשאישה שמנה צועקת מלמעלה, תפסיק למשש את השיחים! ואני מפסיק ומדליק עוד סיגריה שהופכת לאקדח שהופך לאיבר מין. אני יכול לספור 3 חורים, 3 קמטים, 3 חורים, 3 קמטים, 3 חורים, 3 קמטים.